קרין מזרחי, שלום. אהלן, בוקר טוב. איפה היא מקבלת את ההודעות האלה, ומה יש בהן? היא קיבלה הודעות דחיפה מגוגל כנראה, גוגל כרום, על המסך, פשוט הודעות שקפצו לה, על ויאגרה, על בחורות מחכות לך, כל מיני כאלה. אוקיי, ניסיתם למנוע את זה באמצעות איזושהי בלימה, חסימה? זהו, אז מסתבר שבעלי ראה את זה כבר בלילה, והוא מחק את את כל ההתראות. ובבוקר פשוט ראיתי את הפלאפון, וראיתי פשוט כל רגע עוד התראות קופצות. עכשיו אני מוחקת וזה קופץ שוב. וואי, אנחנו רואים עכשיו, את ההודעה באופן מאוד ברור. הבת שלך רואה את זה, מה, ישר כנראה היא שואלת אותך, אמא, מה זה? מה בכלל, מה את אומרת לך? היא ראתה את זה לבעלי מסתבר, והוא לקח את הטלפון, אמר לה שום דבר, שום דבר, ואז הוא כאילו בחק, וזה פשוט קפץ עוד הפעם בבוקר, שזה מה שאני ראיתי. לקחתי לה את הפלאפון, אמרתי לה, יש לך כאן בעיה בפלאפון, הפלאפון שלך לא בסדר, אני צריכה לתקן את זה, עד שאני לא מתקנת לך את זה, אין פלאפון. אוקיי, ובדקתם את זה ברמת התיקון, ומה, יש תשובה למה דבר כזה קורה? אין תשובה. מסתבר שיכולים פשוט לפרוץ לנו לטלפונים. ברגע שיכנסים לאתרים מסוימים, קופצות הודעות, כנראה שהיא לחצה על משהו, ומאותו רגע היא פשוט לא הפסיקה לקבל את ההודעות האלה. מה שעשיתי זה פשוט מחקתי את ההיסטוריה, מחקתי אפליקציות, נכנסתי לכרום והורדתי את האפשרות שישלחו לה אז היא לא נחשפה להודעות האלה, זה המזל, נכון? היא לא הבינה מזל. איתרתם את זה מוקדם. מזל, ממש מזל. טוב, זה מטריד אותך? זה מפחיד אותך שדברים כאלה יוצאים בצורה כזאת? ברור. עזוב את הבת שבע, גם לילדים יותר גדולים זה יכול לקרות, גם לילד בן 9 ולילד בן 10. האפשרות שבכלל קורה דבר כזה, וואי, שנייה רגע. אוקיי, אני מניח שיש שם איזה בעיית... בבקשה. כן, קפצה לי ממתינה. האפשרות בכלל שקורה דבר כזה, שחודרים לנו לפרטיות, גם אם זה לאנשים מבוגרים יותר, זה לא בסדר. שיעשו את ההודעות האלה לאנשים שמחפשים בחיפושים. רגע, אז מה, קרין, מה המסר שלך להורים, לילדים? תבדקו את הטלפונים, זה כבר מעבר להודעות וואטסאפ וכו'. וגם אני חושבת שצריך להוציא איזשהו חוק בנושא הזה, שלא יוכלו לדחוף לנו התראות כאלה לפלאפונים, כי זה לא בסדר. כן, ברור לך. בפוסט שהעליתי, עוד הרבה אמהות רשמו שזה קורה לילדים שלהם, להם וגם לסבתות, וזה לא נעים. על אותם הודעות בדיוק. וההודעות שהיא קיבלה זה רק מהאתר הזה. ברור. טוב, רשמנו לפנינו את הסיפור הזה, ואנחנו נתריע גם בעזרתך. תודה רבה שסיפרת לנו וחלקת איתנו את הסיפור המטריד ומגעיל הזה. תודה, קרין. בבקשה. ביי ביי.